שלום, קוראים לי לירון ואני מורה לספרות בבית ספר יחד במודיעין. אנחנו נלמד היום שיעור על המיתוס של דדלוס ואיקרוס, וקראתי לשיעור יום אחד אולי אפרוס כנפיים. אני מקווה שהוא יהיה רלוונטי אליכם במיוחד בתור מתבגרים. אז מה נעשה היום ביחד? נסביר ממש בקצרה את המושג מיתולוגיה שאנחנו שומעים אותו הרבה. נכיר את המיתוס על דדלוס ואיקרוס שהוא מהמיתולוגיה היוונית. נעסוק במשמעויות של הסיפור, למה חשוב ללמוד סיפור שנכתב לפני כל כך הרבה שנים, ובסוף נסתכל ביצירות אומנות ונראה איך האומנים מפרשים את המיתוס ומה הם רוצים להוסיף למיתוס הזה. אז כמה מילים על המיתולוגיה היוונית. המיתולוגיה היוונית נוכחת בחיים שלנו הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים. אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו לא מכירים מיתולוגיה, ועדיין השפה היומיומית שלנו משובצת בהרבה מאוד מושגים שלקוחים ממנה. תיבת פנדורה, עקב אכילס, תסביך אדיפוס, נרקיסיזם, כשאדם מאוהב בעצמו, ועוד ועוד ועוד. אז מה היא המיתולוגיה היוונית? מיתולוגיה בכלל, המיתוס הוא סיפור. סיפורים על כל מיני דברים, על אלים, שמתנהגים לפעמים כמו בני אדם, ויש להם רגשות, והם עסוקים בכל מיני דברים שמטרידים גם בני אדם. אז סיפורים על אלים, סיפורים על, על חצי אלים וחצי אנשים, וגם סיפורים על גיבורים. לכל עם יש מיתולוגיה, זה המיתוס, זה הסיפורים שמכוננים את התרבות. אבל המיתולוגיה היוונית היא באמת ערש התרבות המערבית. אז בשביל מה בכלל יש מיתולוגיה? בשביל מה המציאו מיתולוגיה בתקופה של יוון הקדומה ובכל תרבות אחרת? בעצם אנחנו ניצבים, האדם הקטן, מול העולם הגדול, שמלא בכל כך הרבה דברים, כל כך הרבה תופעות, גם תופעות טבע וגם תופעות חברתיות. אנחנו מנסים להבין את העולם. התרבות מנסה לצייד אותנו קצת באיזה כלי שיעשה לנו סדר בבלגן הזה. למה אנשים מתים? למה יש רעידות אדמה? למה יש עונות שנה? אז באמת, אחד הדברים הבסיסיים שעושה המיתולוגיה, זה לתת הסבר, המדע עדיין לא היה מפותח, והמיתולוגיה היא סיפור הסברי שמסביר למה נרקיסים צומחים בביצה, למה יש ברקים, למה אנשים מתים, למה זה עניינים באמת שהם בטבע, אבל גם כל מיני תופעות אנושיות שאנחנו מנסים להבין אותם, התרבות נותנת לנו סיפורים, מציידת אותנו בסיפור כדי שנבין מה קורה מסביבנו. הדבר השני זה שהמיתולוגיה מנסה לחנך אותנו, לתת לנו ערכים, לתת לנו מופת לאיך אדם צריך להתנהג, ומנסה ככה להגיד לנו מה טוב ומה רע. אז אנחנו ביחד, אחרי שלמדנו מהי מיתולוגיה, נדבר על מיתוס שעוסק באחד הרצונות הכי קדומים של האדם, וזה לעוף. אני בתור ילדה, האמת שהיא גם בתוך מבוגרת, אבל אחד החלומות שהכי הרבה חזרו על עצמם זה שאני עפה. וזה משהו שהאדם רוצה מאז ועד היום. אז אנחנו רואים גם את דווינצ'י שסרטט כל מיני מטוסים, והאחים רייט כמובן שעשו לנו את הצעד העצום קדימה, ואנחנו רואים גם את פיטר פן שרצה לעוף וגם לא רצה להתבגר, ולפעמים הצורך הזה אולי משולב ביחד, ואנחנו נראה את זה גם במיתוס היום. האדם רוצה יותר, הוא רוצה חיי נצח, הוא רוצה לא להתבגר, והוא מאוד מאוד רוצה לעוף. ומה שרצה האדם הקדום, ומה שרצה האדם ביוון העתיקה, זה גם מה שאנחנו רוצים היום. ובאמת, כל דבר שהמיתוסים עוסקים בו, אנחנו עסוקים בהם כבני אדם גם היום. אז אנחנו נספר את המיתוס על דדלוס ואיקרוס. מה עלה בגורלה של הטיסה האנושית הראשונה? ולמה זה נוגע אלינו? הרקע למיתוס הוא עוד מיתוס, הוא סיפור אחר, והוא קשור לדמות שאתם רואים עכשיו על השקופית, מינוטאור. מינוטאור הוא חצי אדם, חצי פר, הגוף של אדם, הראש של, של פר, שבא לעולם בנסיבות מטרידות ביותר, והוא מאיים על קרטים. הוא יצור רצחני שמאיים על כל קרטים, והמלך מינוס, שהוא המלך של קרטים, קולה אותו. בשביל לכלוא אותו, את היצור הרצחני הזה, הוא צריך מקום מאוד מאוד מסובך שאי אפשר לברוח ממנו, ואז הוא מזמין את דדלוס, שדדלוס היה רב אומן, הוא היה ממציא שהמציא הרבה מאוד דברים, היה כישרוני ביותר, והוא קולה אותו בלבירינט. לבירינט הוא מבוך מסובך, מתוחכם, יש בו המון חדרים ותאים ומסדרונות ופיתולים ועליות וירידות ומה שאתם לא רוצים, ואי אפשר לברוח משם. שם קולים את המינוטאור,
ומה שעושה המינוטאור זה אחת לתשע שנים דורשים להקריב לו שבעה נערים ושבע נערות. כמובן שהם לא מוקרבים מצעירי קרטים, אלא מביאים אותם מהתונה, ובכל תשע שנים המינוטאור באמת אוכל את הקורבן האנושי הנוראי הזה. בפעם השלישית מגיע תזאוס מהתונה, ולא מוכן לתת לזה להמשיך לקרות. תזאוס עשוי ללא חת, הוא מתאמן, ואז הוא מגיע ובאמת מתמודד מול המינוטאור בהצלחה. אחר כך גם בורח מהמבוך הזה העצום, מהלבירינט, וממשיך בדרכו. לא משנה למה, יש כמה גרסאות, אבל בשלב מסוים המלך חוטף קריזה על דדלוס, בגלל שהצליחו לברוח מהמבוך וקולה אותו במבוך הזה. יחד עם הבן שלו, איקרוס, הם כלואים במקום שבו מופקדים הרבה מאוד שומרים על היציאות, ולכן אין להם סיכוי לברוח לשם לעולם, משם לעולם. כך נפתח המיתוס, זה הרקע. כלואים דדלוס הממציא, המוכשר ביותר, הבן שלו איקרוס, שהוא בערך בן 10, כלואים או במבוך עצמו או במגדל של המבוך, יש כמה גרסאות למיתוסים, וזה הרקע לסיפור שלנו, בתחושה איומה של מאסר עולם, הם לעולם לא יצאו משם, נגזר להם כל חייהם לחיות במקום הנורא הזה. אז אנחנו נקרא ביחד את המיתוס. המיתוס לקוח מתוך מטמורפוזות, זה הספר, יש אותו בכל מיני תרגומים, התרגום הזה הוא של שמעון בוזגלו, הוא תרגום שירי יותר, יש תרגומים שעושים תרגום של פרוזה, ומטמורפוזות זה ספר של אובידיוס, הרומאי, כיוון שבשלב מסוים הרומאים כבשו את יוון, ואימצו, ככה בלעו את המיתולוגיה היוונית אליהם, קיבלו אותה כמו שהיא ורק החליפו את השמות של האלים, את השמות של הגיבורים, אז אובידיוס כתב, שמעון בוזגלו תרגם, ואנחנו נקרא ביחד את המיתוס על דדלוס ואיקרוס, ונשאל את השאלה הבאה, הרי די ברור מלכתחילה, מה יהיו תוצאות הטיסה? מי השם בתוצאות האלה? אז דדלוס ואיקרוס. בינתיים, דדלוס, ששנה את קרטים ואת הגלות הארוכה שנגזרה עליו שם, ונמלא געגועים למולדתו, היה נעול בין הגלים. גם אם מינוס מונע ממני לברוח דרך היבשה או הים, השמיים, הוא אמר, פתוחים לרווחה. בוא נעבור דרכם. על הכל המלך מינוס שולט. על השמיים אין לו שלטון. כלואים דדלוס ואיקרוס ואומרים, אין לנו איך לברוח, אבל כשדדלוס מסתכל בשמיים, מסתמן לו פתרון אל החירות. והוא אומר, בואו נחשוב על המקום ששם המינוס לא יכול לשלוט. כך אמר, ופנה לחפור באומנויות שאינן מוכרות, ושינה סדרי עולם. בתור עוקב הניח נוצות, החל מן הקצרות ביותר, וחלה בנוצות הכי ארוכות, עד שהיית חושב שהן צמחו בשיפוע, כמו בחליל פן הכפרי שבו הקנים מודרגים. אחרי כן חיבר אותן, באמצע בחוט, ובבסיס בדונג, וחופף קלות את הכנפיים השלמות, עד שנראו אמיתיות. דדלוס באמת מחליט על פתרון מבריק. הוא לוקח נוצות, הוא מסדר אותן, כמו שאתם רואים בשקופית, כמו בחליל פן, כלומר בסוג של הדרגה, הוא מחבר אותן בשתי דרכים. באמצע הוא קושר חוט, ובבסיס הוא לוקח את הדונג של הדבורים, והוא חומר שמפיקים ממנו שעבה, הוא חומר מתמוסס, אבל כן מחבר, ומחזיק את הכנפיים עם הדונג הזה. תשימו לב לחצי קריצה הזאת שיש כבר בתחילת השקופית, כך אמר ופנה לחפור באמנויות שאינן מוכרות ושינה סדרי עולם. הרצון הזה של האדם לשנות סדרי עולם הוא רצון קדמוני ואולי יש לו מחיר. בנו איקרוס עמד לידו ושיחק לו בלי לדעת בדברים שיפילו אותו. בפנים צוחקות לחד נוצות שרוח עוברת העיפה, או ריקח באגודל את הדונג הצהוב ועיכב תוך כדי משחקו את היצירה המופלאה של אביו. שתי דמויות באותו סיפור, דמות אחת של המבוגר האחראי שעושה דברים שיקדמו אותם, רציני, יודע, מוכשר, והדמות של המתבגר שבינתיים רק משחק ורק מפריע, ולא יודע שהדבר הזה שבו הוא משחק יפיל אותו. אחרי הליטוש הסופי של מעשה היצירה, איזן האומן את גופו,
בדיוק בין שתי הכנפיים וריחף באוויר הנחבט. הוא גם הנחה את בנו ואמר, איקרוס, אני מזהיר אותך, לעוף באמצע המסלול. אם תעוף נמוך מדי, הגלים יכבידו את הכנפיים. אם גבוה מדי, השמש תחרוך אותן. עוף בין הקצוות, אל תנווט את דרכך לפי הכוכבים. כך בין הדובה הגדולה בצפון לאוריון בדרום, טוס בעקבותיי. וכשמסר את הוראות הטיסה, הרכיב על כתפיו של הבן את הכנפיים הלא מוכרות. יש פה רגע של התדריך, כמו שהדיילות מתדריכות אותנו במטוס, בימים ללא קורונה, כך דדלוס נותן לאיקרוס הוראות תעופה. הוא עושה שני דברים מקבילים. מצד אחד, הוא אומר לו, עשה ואל תעשה. תטוס בעקבותיי, אל תטוס נמוך מדי, בגלל שאז הלחות תעלה מהגלים ותהרוס לך את הכנפיים. אל תטוס גבוה מדי, כי השמש תמיס את הדונג ותמיס את הכנפיים ואתה עלול ליפול. אז כל הזמן תשמור על גובה מתון. מצד שני, בדיוק באותו זמן, הוא מרכיב עליו כנפיים. איזה תחושה עולמית. יש לו כנפיים, אחרי כל כך הרבה שנים של כלא, אחרי עידן שבו הוא חשב שהוא כבר התפגר בלבירינט הזה ולעולם לא יראה אור יום. בין עבודה והזהרות נרטבו בדמעות על החיים הזקנות, וידיו הבעיות של דדלוס רעדו. נתן לבנו נשיקות ששוב לא תחזורנה, הרים את כנפיו ואף לפנים חרד כולו לילד כמו ציפור המשלחת מן הקן הגבוה את פרי בטנה הרך אל אווירו של העולם. הוא עודד אותו לעוף אחריו, רפרף בעצמו בכנפיו והביט לאחור על בנו. כן, ככה, ככה, קדימה, הנחה אותו בתורה הכותלת. יש פה איזה רגע של תקווה נורא נורא גדולה. הוא מרכיב עליו את הכנפיים האלה ובוכה כולו. הוא חרד, הוא מתרגש, הוא פוחד מאוד והוא גם מלא מלא תקווה. זה באמת רגע אחד שטעון בכל כך הרבה רגשות הוריים של רצון שהילד שלו יהיה כמו שצריך ורצון שהוא ישמור על עצמו. כמו ציפור שמלמנת את הגוזל שלה לעוף, אבל זה מאוד שונה כי זה אדם והבן שלו ממש לא יודע לעוף, זה לא חלק מה-DNA שלו. אחד של אחד דגים, בקצה חכתו הרועדת, או רואה שנשען על מקלו, או עיקר על ידית מחרשתו, ראה אותם ונדהם. אין ספק שאלה אלים, אם הם יכולים כך לצלוח את מרחבי הרקיע. אובידיוס אומר, מישהו ראה אותם מלמטה ואמר אין, זה בטוח אל. מי עוד יכול לטוס בשמיים חוץ מאלים? אז זה רגע אחד שאפילו למתבונן מלמטה, אין הבדל כל כך בין אדם לבין אל. בטח ובטח למי שטס למעלה. עכשיו יכל אובידיוס לומר, מישהו ראה אותה מלמטה, או דייג ראה אותה מלמטה. אבל הוא אומר, או דייג, או רואה, או עיקר, מישהו ראה אותה מלמטה. למה הוא נותן כל כך הרבה דוגמאות? אובידיוס מראה לנו איך אנשים רגילים נמצאים על הקרקע ועושים את המלאכה הרגילה שלהם. יש דייגים, יש רואים, יש עיקרים, ושימו לב איך כולם מוגבלים. אחד שלוחד דגים, החכה שלו רועדת. הרועה נשען על מקל, העיקר נשען על ידית. אנחנו כאנשים צריכים קביים, אנחנו כל כך מוגבלים, אנחנו כל כך מלאי פגמים, אנחנו על הקרקע, אנחנו עובדים, ואנחנו נשענים על משהו, כי אנחנו באמת בני תמותה, יצורים אנושיים עם מגבלות של בני אדם. ובמקביל לכל הדוגמאות האלה המוגבלות על הקרקע, פתאום בשמיים יש אנשים שהם אלים, הם לא צריכים להישען על שום דבר, הם מסתכלים על הכל מלמעלה. זה נראה רגע מבטיח ביותר. התחיל הילד להתענג על המעוף הנועז, נטש את מדריכו, ומתשוקה למרומים המריא אל על עוד ועוד. מן הקרבה לחמה החורכת, הדונג הריחני התרכך. הדונג, שידק את הנוצות, התמוסס. איקרוס פרפר את זרועותיו הערומות, אך בלי משוטי הכנפיים, איך הוא יחתור ברוחות. שפתיו שקראו, אבא, אבא, נבלעו בים הכחלחל, אשר קיבל את שמו ממנו. כן, הים העיקרי. האב האומלל כבר לא אב יותר, קרא איקרוס, איקרוס, איפה אתה, איפה, באיזה מקום? איקרוס המשיך וקרא. ראה את הנוצות על המים, קילל את כישרונו, תמן את הגופה בקבר באי, כן,
עיקריה על שמו של הקבור בו. זה סופו הטרגי של המיתוס. אתם מוזמנים לחשוב ביניכם לבין עצמכם מי השם, האם זה באמת הילד שאמרי אל על, האם זה באמת ההורה שנתן אולי משהו גדול מדי לילד צעיר שגם הראה עד עכשיו נטיות לשובבות. כך או כך, אנחנו רוצים לשאול במה עוסק המיתוס הזה, מה הוא אומר לנו. אנחנו מדברים על יוון העתיקה. היום אנחנו עדיין לומדים את זה בתוכנית הלימודים. למה? למה זה רלוונטי אלינו? אני רוצה להציע כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה, ואני חושבת שהיא הפרשנות הכי מקובלת של המיתוס הזה, היא תיזהרו מהיבריס. בן אדם תמיד ירצה לעלות למעלה, אנחנו גם שרים בזמן האחרון, בן אדם עלה למעלה עלה, זה נכון, האדם הוא מבריק, דדלוס היו לו המצאות מטורפות, הוא הצליח להתגבר על הכל, אבל אתה צריך תמיד לזכור שאתה אדם, אתה צריך לזכור תמיד שיש לך מגבלות, שאתה לא אלוהים, שיש קו שמפריד בינך לבין אלוהים, ואתה צריך לזכור את זה, אתה לא יכול להתקרב יותר מדי לשמש, כי מי שמתקרב לשמש, השמש ממיסה את השעווה וגורמת לו ליפול אל מותו. זה רלוונטי מאוד לטכנולוגיה, זה רלוונטי מאוד לטיסה, אנחנו גם נראה לאורך ההיסטוריה, תמיד רצינו לעוף, רצינו להמריא לשמיים, להידמות לאלוהים, אז הסיפור מסמל את הסיכוי, כי באמת דדלוס הצליח לבנות משהו שמתגבר על זה, אבל גם את סכנת המוות, הנפילה, ההתרסקות, להיזהר מהיבריס. היבריס הוא חטא הגאווה, הוא הרגע שבו האדם גאה מדי, ולא זוכר שיש עליו מגבלות אנושיות. זה יכול להיות מאוד רלוונטי לתעופה, וזה יכול להיות רלוונטי להרבה מאוד דברים. הרבה פעמים אומרים, תזכרו את איקרוס, כדי להזכיר לך שיש לך מגבלות אנושיות, שלא תעוף על עצמך, שלא תעשה יותר מדי סיפור מההצלחה שלך. אתה מתקרב מדי לשמש, תיזהר. הפרשנות השנייה היא, אומנות נותנת לאדם כנפיים. דדלוס ואיקרוס היו תקועים במגדל הזה, תקועים בלבירינט, ולא יכלו לצאת ממנו. מה עשה דדלוס? באמת לקח פיסות של מציאות, אסף כל מיני נוצות, והרכיב מהם את האומנות הגדולה. האומנות משחררת אותך כאדם, האומנות נותנת לך להגביע, והוא יצר את האומנות ששחררה אותו מתוך הכלא. והפרשנות השלישית היא פרשנות שרלוונטית מאוד אליכם. אנחנו ככה בגילאי חטיבת הביניים שזה שיא ההתבגרות. והפרשנות הזאת אומרת, זה סיפור על התבגרות, זה סיפור על מתבגרים. יש כאן אבא, יש כאן ילד, ויש כאן סיטואציה שברור מראש מה יקרה. בגיל ההתבגרות מאופיין במצב שבו הילד רוצה לעוף. אחרי ההפסקה, אנחנו נראה את ה... עוד פעם, נסתכל. אוקיי, עשיתי טעות. בואו נקרא עכשיו ביחד את הקטע, ואחרי ההפסקה נראה מה בטקסט הזה באמת יכול להרגיז את איקרוס. אז קראו את עזרת דדלוס לאיקרוס. מה בטקסט הזה יכול לעורר התנגדות באיקרוס? מה יכול להצבן בו? אתם מוזמנים לקרוא אותו. יש לכם דקה ורבע להסתכל ולראות איפה סימני העזרה, איפה נורות העזרה, שבהם יכולנו להגיד לדדלוס, תיזהר, המתבגר לא יאהב את מה שאתה אומר. אז אתם מוזמנים להסתכל, לסמן לעצמכם, לחשוב, וניפגש אחרי ההפסקה.
אז חזרתם אליי, אני לירון, אני מורה לספרות, ואנחנו באמצע המיתוס על דדלוס ואיקרוס, אפילו לקראת סופו, ורצינו לראות רגע מה בהזהרה של דדלוס, את איקרוס המתבגר, יכול להיות נפיץ, יכול להיות טיפה מסוכן. יש בהזהרה שלו כל כך הרבה דברים שבני נוער יכולים להתנגד אליהם. אני מזהיר אותך, אם ככה ואם ככה, ואל תעשה ככה, ואולי הגרוע ביותר שאפשר להגיד לנער מתבגר, טוס בעקבותיי, אוף בעקבותיי. בגיל ההתבגרות באמת, המתבגר מורד, זה הזמן שלו למרוד. זה הרגע שבו הוא מחפש את הדרך העצמאית שלו. הוא לוקח את כל מה שנתנו לו עד עכשיו, מנסה לבד, רואה מה הוא לוקח ומה הוא ממש בועט ומשאיר מאחור, ויש תהליך של היפרדות, שהוא כבר אדם בזכות עצמו, הוא מנסה, הוא מעיז, והוא רוצה לעשות את זה לגמרי בדרך שלו. הרגע הזה הוא טרגי, בגלל שדדלוס באמת רוצה לשמור עליו, אבל איקרוס הוא בגיל ההתבגרות, והוא מנסה והוא עושה את הדרך שלו. והמרד הזה, כמו שאנחנו יודעים, ייגמר רע מאוד. אז שלוש משמעויות, אחת, היבריס, חטא הגאווה, בן אדם עלה למעלה, אבל תזכור שזה מסוכן, תזכור שאתה לא אל. השני, אומנות, האומנות נותנת לך כנפיים, אתה יכול לקחת את המציאות הקשה ודרכה להתעלות. והשלישית, גיל ההתבגרות, שבו היחסים בין ההורים לילדים הם כאלה שהילד נפרד ומתגבר ומנסה, ואנחנו יודעים מראש מה יקרה. המיתוס של דדלוס ואיקרוס, כמו הרבה מאוד מיתוסים במיתולוגיה היוונית, הדליקו את האומנים מכל הסוגים, ויש הרבה מאוד יצירות בעקבות המיתוס הזה. בואו נראה מה מוסיף כל אומן, מה רוצה לומר כל אומן, דרך המיתוס של דדלוס ואיקרוס. תנסו, כשאנחנו רואים את התמונות, לתרגם מה המסר של כל אומן למשפט אחד. זה תרגיל שאתם יכולים לנסות לבד, הוא ככה יזקק לכם את התמצית. אנחנו נתחיל בלראות כמה פסלים, ונוכל לראות שבעצם האופן שבו אנחנו תופסים סיפור, מעיד עלינו מה אנחנו רוצים לראות מתוך הסיפור הזה. אפשר להגיד, אנחנו רואים חזק מאוד במיתוס את רגע הנפילה. רגע הנפילה הוא מכאיב, להתקרב לשמש זה מסוכן, לעוף זה מסוכן, אז יש כאן באמת כמה יצירות אומנות שבהם יש את רגע ההתרסקות והמחיר שלהן, באחת מהן אפילו בקושי רואים את הכנף. אפשר לפסל את איקרוס נופל לבד, ואפשר גם לפסל את דדלוס ואיקרוס יחד, ולהראות את הנפילה בתור רגע מכאיב של מפגש בין אנשים, הטרגדיה באמת של הורה וילד, מה קורה כשהילד מעיז יותר מדי. והשאלה שבאמת אפשר לשאול היא, לפרוס או לא לפרוס? זאת השאלה, לפרוס כנפיים או לא לפרוס כנפיים. לפי האומנים האלה בעמוד הזה, הם יותר אומרים, אל תפרוס, היצמדנה לקרקע, זה נורא נורא מסוכן לעוף גבוה, כי אתה תתרסק, אתה רואה את מחיר ההתרסקות, הוא מחיר משפחתי, הוא מחיר אישי, אל תעוף על עצמך. לעומת זאת יכולים להיות אומנים שבאמת מראים בעיקר את רגע הנסיקה, את איזה מדהים זה שבן אדם עשה הכל והעז וצלח את השמיים ונהיה חצי אלוהים, וואו איזה דבר, הוא פרס כנפיים. איזה רגע אתה בוחר להנציח מתוך המיתוס, מה אתה בוחר להגיד? האם אתה בוחר להגיד האדם הוא חסר גבולות, הוא יגיע כל כך רחוק, הוא יטוס לירח, הוא יכבוש את כל המקומות האפשריים, או שאתה אומר האדם יכול לנסות אבל בסוף החללית תתרסק. שלוש יצירות שנסתכל עליהן במיוחד, הראשונה היא נוף עם נפילת איקרוס של פיטר ברויגל מ-1555, זה צייר שלא צייר כמעט מיתוסים, והמיתוס הזה הוא כן צייר אותו. קחו לכם חצי דקה להסתכל היטב על הציור, א', לראות מה הקשר בינו לבין דדלוס ואיקרוס, וגם לחשוב מה הוא רצה לומר. איקרוס בתמונה הזאת נמצא כאן, גם מאוד מאוד בקטן, אני חושבת שהוא פרומיל מהציור הזה, וגם טבוע, מפרפר בין חיים למוות, ולא רק שהוא כל כך קטן בתמונה הזאת,
אף אחד לא מסתכל לכיוון שלו. יש לנו דייג, שהדייג מסתכל על המים, יש רועה שמסתכל לשמיים, אולי דדל עושה דיין שם, ויש עיקר שמסתכל על האדמה וחורש אותה ועושה מה שמצופה מאדם רגיל לעשות. זו תמונה כל כך עצובה. איקרוס מת ואף אחד לא רואה. איזה אדישות. היא גם תמונה מאוד מחנכת, כי היא תמונה שאומרת, אנשים לא צריכים לעוף בשמיים. אנשים שעפים בשמיים בסוף נופלים ואף אחד לא מסתכל עליהם. מי כן חשוב בעולם? חשוב מי שעושה את מה שמצופה ממנו כבן אדם. תראו מי נמצא במרכז התמונה, זה העיקר, הוא בולט, הוא באמת במרכז הציור הזה מכל בחינה אפשרית, גם בקומפוזיציה, גם בצבעים, הוא מסתכל למטה, הוא חורש את האדמה, זה מה שאנשים צריכים לעשות. אתם זוכרים את הרועה שנשען, העיקר שנשען, הדייג שחכתו רועדת? זה מה שצריך להיות. אנחנו בני אדם, אנחנו לא אלים, והתמונה הזאת אומרת, אל תפרסו כנפיים, כי מי שפורס דינו ליפול, השמש תמיס את כנפיו, הוא ייפול ואף אחד אחר לא ייתן לו יד וגם לא יתרגש מזה, זה מיותר. הציור הבא הוא ממש ההפך. הוא לא ציור, הוא יצירה, יצירה של לארסן, וזה, הייתי אומרת שזו יצירה שיש לה היבריס בפני עצמה. היא אומרת, ברור שתפרסו כנפיים וגם תנצחו, ובגדול, אתם תגיעו כמו מלאכים יפים, חטובים, עם כנפיים עצומות, וכולם יתפעלו מכם. אתם רואים את הילד שמצביע עליו ומתפעל מההישג המטורף הזה של אדם שאף וחזר כמנצח. נכון שיש גם את האנשים שלא נראים כל כך מרוצים מהסיטואציה, זה כנראה הזקנים שלא אוהבים שהצעירים פורסים להם כנפיים. אז זו יצירה שבאמת אומרת, תפרוס ותפרוס בגדול, תעשה את כל החלומות שלך, תגיע עד השמש, לא יקרה לך כלום, אתה תחזור כמנצח. לנדון ב-1799 מצייר יצירה הרבה יותר, הייתי אומרת, אובייקטיבית. קחו לכם גם ככה כמה שניות לתת לה את הכבוד. ובשאלה של לפרוס או לא לפרוס כנפיים, אני חושבת שהיא יצירה קצת יותר אובייקטיבית. היא בעצם מצלמת, כאילו, היא מציירת, אבל היא מצלמת את הרגע הבלתי נמנע. קודם כל, גם פה אנחנו רואים הפנייה לרגע הזה שבו האבא שולח את איקרוס, כמו ציפור המשלחת את הגוזל שלה לאווירו של עולם, אבל כמעט הוא לא צריך לשלוח אותו. הילד, יש לו כבר איזה כוח תעופה משלו, הוא כבר נראה שהוא פורס כנפיים בכוחות עצמו, בכנפיים שהן כמעט מחוברות אליו באמת, הן אפילו לא ממש מורכבות. תראו את הילד כולו, כוח אלומים, יפה, בהיר, הכל באמת נורא ניסיוני והתחלתי, הוא צח וטהור. והדבר היחיד שמעיב כאן על הילד, זה הצל השחור על הפנים שלו. אולי זה החרדות של האבא. אולי זה העולם שהוא לא כזה פשוט כמו שילדים בגיל ההתבגרות חושבים שרק נפרוס כנפיים והכל פרוס לפנינו. יש כל מיני דברים שמחכים בדרך והם מסומלים דרך הצל הזה על הפנים של איקרוס. וזה רגע שמצלם, אני חושבת שהוא רואה את המורכבות. הוא לא כל כך שופט כמו הקודמים. הוא אומר, אבא שולח את הילד שלו לעולם. ומה יקרה? אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שלצעירים יש נטייה לנסות לעוף. אנחנו יודעים שהאבא שכבר רואים שהוא יותר גם יותר כפוף וגם יותר מנוסה ולכן יותר כהה, הוא חרד, אבל זה מסתכל על הרגע. אתם מוזמנים לחפש עוד יצירות אומנות, יש כל כך הרבה כאלה, יש ציורים, יש פסלים, יש צילומים, יש המון המון שירים, כי באמת מאז ומעולם רצינו לעוף, ויש על דדלוס, יש על איקרוס, יש על השילוב ביניהם, אתם ממש מוזמנים לחפש. נסיים בשני שירים. שיר אחד, אני רק שולחת אתכם לחפש. הוא שיר של נועם חורב, ששמו כנפיים, והוא לקח את המיתוס הזה של דדלוס ואיקרוס, ועשה ממנו דווקא עניין מגדרי. כלומר, מדברת מישהי לאהוב שלה לשעבר, שאמר לה, הכנפיים שלך יותר מדי גדלות ומסתירות לי את השמש. הוא לקח, עשה שימוש במיתוס ולקח אותו למקום ממש אחר. אז אתם מוזמנים לחפש אותו. והשיר השני הוא שיר של משוררת בשם אן סקסטון, שתרגמה נטלי קמיל אדמון,
ושמו לחברה שעמלה הוכתר בהצלחה. ושוב נחשוב מה היא אומרת, לפרוס או לא לפרוס. שווי בנפשך את איקרוס. מצמיד לעצמו כנפיים דביקות. בוחן את הלחץ הקל, המוזר הזה, על בריח כתפו. וחשבי על אותו רגע ראשון ומושלם מעל מדשאת המבוך. חשבי איך הכל השתנה. שם מתחתיו העצים, מגושמים כגמלים, וכאן זרזירים עמומים חולפים בחוותות כנף נמרצות, וחשבי על איקרוס התמים, שבינתיים הולך לו לא רע, גדול ורחב ממפרס. מעל הערפל ולשאגת הים הרך ככתיפה, הוא טס. ראי את כנפיו, חושי באש שבאורפו, הביטי איך כי לאחר יד, הוא מציץ כלפי מעלה ונלכד. מתחפר בפליאה אל תוך העין הבוערת ההיא. למי אכפת שנפל הים? ראי איך הוא מריע לשמש וצולל במהירות, ועוד אבאלה הולך צעד צעד חזרה לאנושות. ואן סקסטון אומרת, ברור שתפרסי כנפיים, ברור שתעופי אל עצמך, ברור שהאדם צריך לנסות את הכי טוב שלו. תחשבי רק איך איקרוס הרגיש ברגע שהוא עף מעל המגדל, הוא היה קלו כל החיים שלו, רק בשביל לקבל את נקודת המבט שלו זה היה שווה, רק בשביל לראות את כולם מלמעלה זה היה שווה, רק בשביל לראות איך הוא מתקרב לשמש, זו תחושה עולמית. למי אכפת? אז הוא נפל לים, בסדר, אבל הוא עשה דברים מדהימים. ואבא שלו חזר, היא מגמדת אותו, אבא לחזר צעד צעד חזרה לאנושות. אז ראינו מהי מיתולוגיה יוונית, סיפרנו את הסיפור של דדלוס ואיקרוס, וראינו שלוש משמעויות, ונשארנו עם השאלה הגדולה, לפרוס כנפיים או לא לפרוס כנפיים, וכתמיד התשובה היא איזון בין שני הדברים האלה. כלומר, כמובן שאדם לא צריך שמישהו יגיד לו, אל תפרוס כנפיים, אנחנו רוצים לנסות, אנחנו רוצים להתקדם, המצאנו את המטוס, המצאנו את החלליות, המצאנו כל כך הרבה טכנולוגיות, שאם כל הזמן היו מזכירים לנו שאנחנו צריכים לא לזכור, שאנחנו צריכים לזכור את המגבלות שלנו כאנשים, לא היינו מתקדמים. אבל בצד השני, תמיד לזכור שאנחנו בני אדם ולא אלים, ולא לעוף על עצמנו יותר מדי ברמה כזאת של חטא הגאווה וההיבריס. נסיים בשיר שהוא לא קשור לדדלוס ואיקרוס, אלא על הרצון של כולנו לפרוס כנפיים. אז תודה שהקשבתם לי, ואני מאחלת לכם גם שתגיעו רחוק וגם שתשמרו על עצמכם, ונקשיב למרגול למילים של רחל שפירה. שליבי מבשר לי עוד יהיה לי יהיה לי קצת ממה שחסר לי למה לא תגיד לי למה לא בשבילי וגם בשבילו עוד יהיה לי יהיה מה שאני מחפשת עוד יהיה לי תהיה לי אהבה לא הורסת למה לא תגיד לי למה לא בשבילי וגם בשבילו יום אחד המרחק שחציתי עוד יהיה לי יהיה לי דווקא מה שרציתי למה לא תגיד לי למה לא בשבילי כן כן בשבילו גם בשביל